שאלה שנייה מהמבחן בגרות 3 יחידות קיץ 2010. בוא נקרא אותה קודם כל. רופא אמר למר יעקובסון כי עליו להביא את ביתו לבדיקה עם החום של הגבוה מ-37.5 מעלות צלזיוס. כאשר ביתו חשה ברע, מדד מר יעקובסון את את החום שלה באמצעות מדחום אמריקני שמודד טמפרטורה במעלות פארנהייט. המדחום הראה טמפרטורה של 99 מעלות פארנהייט. הקשר בין הטמפרטורה במעלות פארנהייט ובין הטמפרטורה במעלות צלזיוס נתון בנוסחה, מעלות פארנהייט, זה ה-F של הפארנהייט, זה 9 חמישיות המעלות של הצלזיוס ועוד 32. F זה מעלות פארנהייט ו-C זה מעלות צלזיוס. האם מר יעקובסון צריך לקחת את ביתו לרופא? נמק. אז בואו נחשוב רגע. אז אנחנו יודעים שעכשיו החום שלה במעלות פארנהייט זה 99 מעלות. ואנחנו רוצים לדעת כמה זה במעלות צלזיוס. אז בעצם בוא נציב במקום ה-F בנוסחה הזאת את ה-99 וננסה לחלץ את ה-C ולדעת כמה. זה בעצם הקשר בין המעלות פארנהייט ומעלות צלזיוס, אז נציב את הפארנהייט ונחלץ מזה את המעלות צלזיוס. אז אני מציב, אז במקום F אני מציב 99 וזה שווה ל-9 חמישיות C שאני עוד לא יודע מה הוא, זה המשתנה שלי, ועוד 32. אז אני בעצם מעביר את ה-32 אגף, זה כמו לחסר משני אגפים 32, אז 99 פחות 32 זה 67 שווה ל-9 חמישיות C. עכשיו אני רוצה שלא יהיה לי פה במכנה משהו, אני מכפיל את שני אגפים ב 5, זה כמו להעביר את ה-5 מפה הנה. אז אני מקבל, בוא נחשב כמה זה, או נכתוב ככה, 67 כפול 5, זה בעצם מה שיש לי פה, 5 כפול 67 שווה ל-9C, וכמה זה שווה 5 כפול 67, בואו נחשב רגע, 5 כפול 67, צריך לצאת 335 נראה לי. אוקיי, 335. אוקיי, עכשיו אני צריך את שני אגפים לחלק ב-9 בשביל לחלץ את ה-C. מחלק ב-9, אני מקבל C שווה ל-335 לחלק ל-9. כמה זה יוצא? 335 לחלק ל-9. זה שווה ל-37. אוקיי, אז אני לא אכתוב בדיוק. אגב, גם זה לא בדיוק, זה בטח שבר אינסופי. אני כותב שזה בערך, אני אכתוב עד דיוק של שתי נקודות אחרי הנקודה העשרונית, זה 37.22. 37.22 מעלות. אוקיי, מתי צריכה ללכת לרופא? כשזה יותר מ-37.5. כמה יש לנו? 37.22. השאלה, אולי בגלל שלא דייקנו, זה בכל זאת יותר מ-37.5, אז זה לא יכול להיות, כי העיגול שלנו, הוא לא יכול להיות שפה הוא, כאילו, הסטייה שלנו יכולה להיות איזשהו, במאית בעצם, לא יכול להיות שזה בשלוש עשיריות. בכל אופן הדיוק הזה הוא מספיק, ואני יודע שבעצם המספר הזה הוא קטן ממש מ-37.5. אז אני רגוע, הילדה יכולה להישאר בבית ולא צריך ללכת לרופא. אז בוא נכתוב את זה, האם מר יעקובסון צריך לקחת את ביתו לרופא? אז התשובה היא לא. החום שלה הוא בערך 37.22 מעלות, שזה פחות
מ-37.5, ונכתוב בסוגריים חישוב, זה החישוב. אוקיי, אז את א' פתרנו. עכשיו בוא נראה, למחרת מדד מר יעקובסון את החום של ביתו באותו מדחום, והמדחום הראה 101 מעלות פרנהייט, כלומר 2 מעלות פרנהייט יותר. ואני רוצה לדעת אם עכשיו הוא צריך לקחת אותה לרופא, האם מר יעקובסון צריך לקחת את ביתו לרופא. אז בעצם הייתי יכול במקום זה להציב 101 ולעבור את אותו תהליך שוב ולראות אם התוצאה שלי תהיה יותר מ-37.5. אבל אני מסתכל, סעיף ג' אומר הבית C באמצעות F, כלומר ב-C מבקשים לבודד את C ולהביע אותו באמצעות F. ברגע שיהיה לי את זה, בעצם יהיה לי איזושהי נוסחה כללית שאני אוכל להציב ב-F ולמצוא ישר את C. אז אני בעצם אעשה את ג' כי זה כבר יעזור לי לב', האמת שזה גם היה יכול לעזור לי לאלף. פשוט לא בא לי לחזור על הכל, יכולתי לחזור על הכל ועד להגיע לג' אבל חבל. אז בואו נעשה את זה. אני כותב את הנוסחה כמו שהיא הופיעה כאן. F שווה ל-9/5 C ועוד 32. ועכשיו אני רוצה להביע את C באמצעות F. זה אומר לבודד את C ולחשוב על F לא כאל איזשהו משתנה שאני רוצה לדעת, אלא כפרמטר שזה איזשהו מספר ידוע שאני רק נתתי לו את השם F. אוקיי, אז אני בעצם עושה את אותו תהליך. אני מעביר את ה-32 לצד הזה, אני מקבל F פחות 32 שווה ל-9/5 C. ועכשיו אני עוד פעם, אני כופל ב-5, אני מקבל 5 כפול F פחות 32 שווה ל-9 C. ועכשיו אני אעשה גם כן מה שעציתי קודם, אני מחלק ב-9. בוא נזוז, נעלה איזה טיפונת שיהיה לנו מקום. אוקיי, אז בוא נראה, אני מחלק ב-9, אז אני בעצם מקבל 5 כפול F מינוס 32, כל זה לחלק ל-9 שווה ל-C. דרך אחרת לכתוב את זה, שהיא באמת אותו דבר, C שווה ל-5 תשיעיות, אותו דבר, 5 תשיעיות כפול F פחות 32. אוקיי, אז יש לנו פה איזושהי נוסחה, הרבה יותר נוחה לנו לצרכים שלנו. בעצם זה הנוסחה של ההמרה הפוכה, נתנו לנו דרך נוחה להמיר את צלזיוס לפרנהייט, ועכשיו אני יכול להמיר בקלות פרנהייט לצלזיוס. בהקשר של פונקציות, לא שצריך את זה כאן, אבל זה בעצם חישבנו את הפונקציה הפוכה קודם. הנוסחה הזאת בעצם הראתה את הפרנהייט כפונקציה של צלזיוס, ועכשיו אנחנו מראים את צלזיוס כפונקציה של פרנהייט. אוקיי, אגב, זה נוסחאות נכונות ואפשר להשתמש בהן בחיים אם יש לכם מדחומים של פרנהייט, אבל עדיף כבר לקנות מדחום ישראלי. אוקיי, אז בואו נשתמש בנוסחה הזאת והכל החיים יהיו יותר קלים. אז אמרו לנו שעכשיו החום, אגב, זה התשובה לגימל גם, כלומר, זה גימל תשובה, כן? בזה פתרנו את גימל, הבנו את C באמצעות F. עכשיו רק נשתמש בזה בשביל לפתור את B. אז כל מה שאנחנו צריכים זה להציב, אז בואו נכתוב, C שווה ל... כמה מעלות היה לנו עכשיו? 101. אז 5 תשיעיות. בוא נעשה פה איזה גבולות כאלה ש... יהיה ברור שזה מופרד. 5 תשיעיות כפול 101 פחות 32. בוא נעשה את זה במחשבון. אז... 5... פשוט בגלל המחשבון יותר נוח לי לעשות כפול 101 פחות 32, כל זה לחלק ל-9, זה אותו דבר. 5 כפול 101 מינוס 32 לחלק ל-9 שווה
38.333. אוקיי, אז C שווה בערך ל-38.33. גם כאן הדיוק הוא מספיק בשביל להיות בטוח שזה הרבה יותר מ... בוא נכתוב את זה, זה הרבה יותר מ-37.5, שזה הגבול ש... אם יש יותר חום ממנו, אז צריך ללכת לרופא. אז לרופא מיד, נכון? כן, לרופא. האם אריה... אז בוא נכתוב כאן איזו תשובה ככה שלמה. כן, היא, הוא צריך לקחת את ביתו לרופא, לקחת את ביתו לרופא, ביתו זה בלי יוד, אני מחוק את היוד, ביתו לרופא, כי החום שלה בערך 38.33 מעלות, שזה יותר מ-37.5 מעלות. זהו, סיימנו את השאלה השנייה.